תקשיב לשמוע. אין הרבה ברגל פה, הכל צ'יק צ'ק. זה ההוא. זה לא מכיר את הבניין הזה. לא. תחנה מרכזית. מה אתם מפחדים פה? מה יש לה? תראי שמסתדרים פה, תענה. אין פה כביש. If not, go home. לא הלכת אתמול? לא, מתי הלכתי? הבנת? אם לא, הולכים הביתה. מה זה? השקלים. תות חונה. מגיעים. פה התרוקן כבר. פעם היה מלא פה יותר. מה את רוצה? תגידי. לא יודעת. פתאיה. זה מכירה? את לא מכירה את זה? מנדרין המכל 3 במקום 4 וחצי. מה זה? רוצה גויאבות משם? תנקה את כל הפה שלך. מה אני אעשה? השחורה לא משהו. מה? הנה יש מסעדה פה וזה. טוב, זגרון לא עבד איתנו זגרון. זגרון עבד בן... לא. מה זה? בוא נלך, יאללה, אין פה כלום. לא ראיתי כרוב אדום. כרוב אדום, לא מצאתי. מעניין. איך זה יכול להיות? רוצה סופגניה? לא? רוצה משהו? כלום לא אוכל. לכרמל ילך גם, מה? ילך לכרמל, זה מחנה יהודה יפה. לא, פקחים. פקחים. אהלן רב נשי. אומר לו משהו, אבל לא בקשה. זה עובר בזמני. 558. אני דיברתי איתו שאנחנו רוצים איזה 15 בעלות, הוא אמר הוא רוצה בתחילת 750. הוא אמר... תראי. מה קרה? רוצה גויאבות? לא תבוא, עוד אין סכונות. שמה היה טוב. חלות. אני לא רוצה. אבא קודם משהו. What are you doing? לא שווית, אין כרובה. נו, you clean. You clean. How?
תנקי, זרי, לא לשבור את זה. Told ya. כן, ככה, תנקי, clean it, nice. Can I hold the camera? לא, זה מסריט. אני רוצה להסריט. אני רוצה להסריט. אני יכולה להסריט. ואיזה רימונים? כלוב אדום אני חושב. אבל רוצה להסריט. היי, צריכים ללחוץ על משהו. לא, לא, כלום, תסריטי ככה. תסריטי, אתה לא תפילי אותה, תשברי. Take this. לא, תפילי את. אני לא אפיל. תן שקשנית, תראו לה. תעשי רגע. תסריטי. תשימי את היד בפנים. איך יד? תשים לי את היד. ככה, כן. לא להפיל. אבל למה האצבע שלך לא פה? תסתכלי פה. אוקיי. את לא הפירות. להזיז הרבה, לא להזיז. אמא, say hi. אבל למה זה לא מפריט אותך, אמא? איפה אמא? אמא, say hi. Look at the camera. הם ריקים כאלה. זה מה יש. אני לא יכול עם הדברים ככה. לאט לאט, לא לזוז עם המצלמה. לאט לאט תשמע. כל פעם לאט, לאט, לאט. בחיפה. לאט, זהו, מספיק, יאללה, בואי. אתה... הנה. Could you כאן היה פלאפלים, שהעבירו אותם לשם. picture me? I showed you with the shaker. Becky, you want a carrot juice? No, look. Wait. אורן, תצלם אותה, היא רוצה... אוקיי, עוברים כביש. תעברי, אני מצלם אותך. Shaker. היא רוצה לשלם שקל. אמריקאית רוצה לשלם שקל. איזה כיוון שמאלה? שמאלה. Juliet, hi Juliet. 1 shekel. 1 שקל, תלכי, אני אצלם אתכם, תלכו. one שקל, Juliet, אני אוכלת זית. Put down. Juliet, I drink the juice. תעמדי שם עם אמא. תעמדי עם אמא. הנה, זה. ישר.
הנה, סביב שני, עבר לפה. איך קראו לו? אביטל? טל. רבקה. השעשועים האלה בכלל לא משתעשעים. רבקה. רבקה, תסתכלי לפה. רבקה. תקפצי, כן. גוד. אם ככה תקלמי אותי. לא, בסדר. Could you swing me? סווינג? אוקיי. This is how you swing. Yeah. אמא. סווינג עם טייר. נכון? In the park, remember the park? They took off the swing. Which one? This one. In the park, remember? Not Yeah. F. Well, in this park, so? Yeah, not parks. Yeah, in parks. Remember they took it off? Not parks, though. Which one? Which? מה זה? But that was the school? Yeah. There. מתי הולכים? בטח, אני חושבת, קצת נראה מה השעה. עד שני. אמא, די לחיים. רציתי לצלם אותך ככה שתשתתף. רציתי להגיד That's all. Wait! That's enough. That was so scary. Yeah, let's go, mom. Okay, What kind of פנימה? how am I gonna get out? Where? הנה, כן. זה צו מצוי. Come. Oh, Tuki. תוקי, תראי זה יפה. Hi. אני תוקי בתנ"כים, אמא לקחה אותי, What's your name? קרא לי אורן, אורן. הוא מדבר. Oh my god, he comes! הנה הוא מדבר. מדבר. שלום. הנה הוא עונה. No, it's tough. לא לשים ידיים בטח. שלום. מה? רבקה. רבקה. תגיד לך שרבקה, תגיד לך רבקה? זה הקופים, בואו, לא? בואו, לא הייתי רואה את הקופים, בואו. בנות. Shalom. בואו נראה את הקופים, יאללה. Say my name. רבקה. רבקה. תגיד רבקה. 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 איך הוא עולה? ככה הוא. אסור להכניס ידיים, למה הוא... אתם לא רוצים... אנחנו עושה ידיים. שלום. שלום. גוד ביי. הוא חכה ממי? הלו. הוא חכה ממי? דברי איתו באנגלית, אולי יגיד משהו באנגלית. הלו. נכון, אני ראיתי. תשאלי אותו באנגלית, אולי... הלו. He's only Hebrew. Hello. זה לא מדבר. זה וזה מדברים.
איזה יופי. איפה נחש? או, פה בפנים. את רוצה לראות? בואי תראי. תראי. But that's a scary. הם לא עושים כלום אלה. But אני ראיתי ריקוד של זה. is that real? כן. Tiger? לא. הנה זה, תראי זה נחש. Where? הוא לא This סדיר. is nothing. בכלל איפה נחש? יש. איפה? איפה? הנה תוכי עוד. שלום. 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 הלו. אני, היא רבקה. זה רבקה. רבקה. עוד פעם. נו תגיד. הנה הוא. תראי מה עוד. הלו. הלו. מה אמרת? מה אמרת? הלו. לא אמרתי כלום. מה אמרת? שלום. What are they doing? הם אוכלים כל הזמן. ביי. מה זה? לא יודע. Oh, look. Lizard. איפה זה? Lizard. Huh? Lizard. מי זה? Look here. תצביעי עליה. מה? תצביעי. מה? תצביעי עליה, תצביעי. No. ליזר תגיד, ליזר. Lizard. Lizard. Come. Ah. יש משחקים פה, כל מיני. Oh, look. מדדות. Magic. Let's go see him again. Want to see again? Why is he out? מה? Shalom. הוא קורא לו. זה זה או זה? Shalom. יאללה בוא נלך מקום אחר. וואו, תראי. Why is there running around? כן, ככה הם מחפשים. It's a closed place. That's right. Oh, we could go up. כן, אפשר להיכנס לתוך We go. אפשר להיכנס לתוך הקופים. We אוקיי. go. אוקיי. I'm not scared. רגע, תיקים, נסגור רגע. נסגור Oh, תיקים. can we go there? Emma, can we go there? Yeah. Can I go? גו. Wait, wait, Hi! רגע, נשים את המים פה, הם אמרו אסור לשים מים. את לא תפחדי רבקה? No. אה? Are you scared? I'm not scared. Me too. גו. הם לא עושים כלום. It's closed. It's no open. But he's gonna come out. מה זה לך? הם לא עושים כלום רבקה. הם יכולים לעלות עלייך עם מתעטש. הם לא עושים כלום ממי. לקחת. מה זה לכאנו? מה? לא, אבל שנייה, חכה. אבל הנה.
Look, can we see them? Huh? What's that? Look, וואו, איזה צבים. they're fighting. אבל תראה, היי. אתה נראה אותו ככה, זה עבר מפה, מהאוכל? התחלתי לאוכל פלפל, כאילו זה אוכל בריא יותר, סושי. אה, Hello. ההוא מדבר. Not yet. He's still talking. יש להם אופניים. איפה? שם. Let's go. Look at the big, הנה, בא אלייך. yeah. Look at the big turtle. Yeah. He's This still small. not moving. You have more big one, you know? You have bigger, you know? Rebecca. This small one. He's not going to yet. Hello. Let's go. הם מתביישים שנעצות אותם. הנה היא פה, היא בצד הזה האיגואנה. איזה יפים, אה? תראו להם אופניים, הקופים. שמה. בוא, הנה, הוא בא הקוף, הנה הוא מהצד הזה, נועה. הנה. הנה, תשים לו את היד ככה, אולי יבוא הנה. קופי. תדע לך לבוא, יש פה דברים מעניינים. You could put it here. ראית חוקות? הנה, פה יש לך. הנה קוף! זה חתול. זה קוף, יש פה קופים, אין פה חתולים, מה קרה? חתולים פוחדים לעלות כזה גובה, לא? איך הם קופים? יואו. ראית, הם לא הם פוחדים. יכולים ליפול? יש להם זנב שבעזרתו הם נתלים, הנה תראה איך הוא מתאפק. הוא יורד עכשיו למטה מהענפים, פה, הנה. יש להם זנב שבעזרתו הם נתלים על הענפים. אתה רואה, הזנב שלהם מתגלגל מסביב לענף ומחזיק אותם. תראי איזה חיה שם, מה זה זה? Where? הנה שם. קוף לא אכל. בהתחלה הוא כן אכל ממך. איפה הקופי? הנה, אחד שבא, הנה, על המעקה. הנה, עושה פרו. זהו, שלא בטוח שצלבים עושים את זה ככה, אני לא סגורה. אני חושב, לא? קופים! הוא מתעצץ, לא בא לי את האפצ'י הזה. הוא מתעצץ, לא בא לי את האפצ'י. לא בא לי את הקוף הזה. אל תפחדי. רבקה, הם לא עושים כלום. תרימי אותי. Look! ראיתי. קורו מלאו את הארץ. לא? הקופים! תגידי להם אם באים אבא, תראה! אילן, בוא. ספרדן. הנה, הקוף עומד שם, בואי נלך לקוף ניתן לו אוכל, בואי. אבל הוא מתעצץ, לא פה. תראי. Look, they're fighting. תראי. תראי. צב גדול זה, אה? Oh, look, they're water. Yeah. אמא! איזה קפים חם. אל תפחדי. Look, they're water. They're... הנה, תוכי, תראי. שלום. They don't answer. לא, אלה לא מדברים. Can we go to something else? כן, בטח. But you can't go there. אה. Other way. Come. Look. Do the turtle. אני עשיתי כבר, מספיק. Come. They're making noise.
אל תפחדי. Come on. לאיפה את רוצה ללכת? Come on up. כמה יש פה קופים. איזה יפה זה. Let's go. בוא. That's so funny. איזה נעימה פה, ממש שלהם, מרגישה? רוצה שיבוא אליך? תעשי לו ככה. הנה, הנה. תעשי לו ככה. Why? שיבוא לפה. I want to feed him. כן, נהנים בטירוף. From that piece of tree right there. תכף. יש להם אוכל כל הזמן. She's saying, stop bothering me. אל תפחדי. I want to go. Where you go? See something down. מה? I want to see something down. אין מה יש לראות פה? Listen, stupid stop. Come on. הנה בא קופיקו, הנה. על המעקה. וואי. חמוד. לא הולך לקחת. תקש לו אוכל. הם אוכלים בצל, תראי נעלה. הוא חתך בצל, הנה ביד יש לו בצל. רואה? בצבע לבן. מה הוא עושה עם הזה שלהם זנב? תראו, בא לפה.